פעם רבי ישראל סלן סיפר שהוא הגיע לאחת העיירות. הוא נכנס לאיזה עיירה, אף אחד לא הכירו אז מי זה רב, מי זה לא רב, לא היום כמו היום, אז לא ידעו מי זה. בן אדם זקן נכנס לעיירה. היה שם מישהו שהיה צריך שישחטו לו תרנגולים, אז הוא ראה את רבי ישראל סלן, הוא לא מכיר אותו. אומר לו, רבנו, אתה נראה לי אדם שיודע לשחוט, אולי תשחט לי תרנגולים. יש לי פה איזה שניים שלושה תרנגולים, אולי תשחט לי אותם. אז הוא אמר לו, רבי ישראל סלן, ניסה להתחמק ממנו, עוד כמה דקות, אני לא מפה, תשמע, אני רק באתי, רק רגע, כמה דקות. הוא אומר לו, כמה, זה טיק צ'ק אבל, שניים שלושה תרנגולים, והוא מתחמק. מספר רבי ישראל סלן, התחמקתי מהאדם הזה, אחרי חצי שעה, חזרתי אליו. אמרתי לו, מה השם שלך? אמר לי, אני שלום. שלום, תקשיב, אני באתי מהעיירה אחרת, נתקעתי פה, אני נמצא 50 רובל הלוואה. 50 רובל. האם כבודו יכול להלוות לי 50 רובל? אני אחזיר לך. מה אתם אומרים? הוא הלווה לו או לא הלווה לו? הלווה או לא? לא הלווה, למה? אמר לו, שמע, לא מכיר אותך. אתה תחזיר לי, לא תחזיר לי. הוא אמר לו, רבי ישראל סלן, להלוות לי 50 רובל, אתה לא מכיר אותי. אבל לשחוט לך תרנגולים, אני מכיר אותי? אני שוחט, איזה שוחט אני, אתה אומר, אתה מכיר אותי? אדם מגיע למסעדה, לא רואה תעודות פה, לא כלום. תגיד לי פה, כשרו, יש פה כשרות, כשר פה, יש פה תעודות? אמר לו, שמע, אני לא תעודות, לא כלום, תסתכל את התמונות לבד, תבין. בבא סאלי, בן איש חי, הרבי מחב"ד. נו, מה אתה רוצה? יותר מזה אתה רוצה? תשמע, נשמע, אם בבא סאלי היה במקומך, הייתי מאמין. אבל בבא סאלי שם ואתה פה, מי אני? איפה אני יודע? והוא עוד אומר לך, שמע, תשאל את זה, אתה רואה את זה עם הכיפה, מי אני? אחי, חבל לך על הזמן, זה בן אדם. אם אני אגיד לך שבקוס מים שלידך יש אחוז אחד למיליון שיש טיפה של רעל, אחד למיליון, אין מצב שתשתה. אין מצב שתשתה. אבל כשמדובר ברוחניות, פתאום יצא המקרר אותנו, בסדר, בעולם מבין אותך, נו, יש פה מישהו, עד אחד נאמן בייסורים, מתחיל לפפט לך בגמרות, זה מותר, הכל בסדר. אומר רבי ישראל סלנט, למה לרוחניות מתייחסים? לא כמו לגשמיות לפחות.